I'm looking for a family who used to live here. אני יכול לצמרמורת. יואל, שלום, בגלל מה את עושה לי? אתה רציני? שהלב שלי עכשיו. וואו. החיפוש, ראשון בערוץ 10. מתי במכונה אנחנו עשינו איזה סקס פרוע? התיכון. בתיכון לא היינו ביחד, רמי. תגיד לי, מה, אני נראה לך כמו ילדה קטנה? לא, שאני אבין רגע, מה, אתה קורא לי פה גנה? תגיד לי, אני נראית כמו אחת שעומדת במרפסת? יא מודחקת? יא בחשה. לך יא פצועה? מנכם ובחן כסובל מהפרעת קשב חמורה. לה פמיליה, שני פרקים ברצף, ראשון אחרי החיפוש, בערוץ 10. איך אני נראה? אמא שלי אומרת שאני חתיך. לא, סתם, 1.75 מטר, שיער שחור, רזה יחסית. איזה צבע העיניים? חום. חום בעיר. כ3% מהאוכלוסייה סובלים ממחלת גאוט. ועל הטיפולים השונים נדבר עם דוקטור אושרת טייר שיפמן, שהיא סגנית מנהל מחלקה פנימית בית בבית החולים מאיר. שלום לך. שלום. מה עם מחלת גאוט? טוב, זו מחלה שבה יש שקיעה של חומר שנקרא חומצה אורית. כשהחומצה אורית היא ברמות גבוהות מדי בדם, היא שוקעת בצורה של גבישים, ויכולה לשקוע גם במפרקים וגם בכליות. כאשר המחלה מתבטאת בהתקפים חוזרים של דלקת במפרק בודד או בכמה מפרקים, ועם הזמן היא יכולה להפוך למחלה ממש כרונית. את המשקע של החומצה האורית אפשר גם לראות ממש מתחת לאור, על המפרקים ובמקומות שונים בגוף. גאוט, קוראים לה גם צינית וגם פודגרה, יש לה הרבה מאוד שמות שיגדון, למחלה. כן. שיגדון, כן. זאת מחלה משפחתית, מחלה תורשתית, או היא מחלה והיא מולדת, או שהיא מחלה שיכולה להתפתח עם השנים? היא מחלה שמתפתחת עם השנים, בדרך כלל זו לא מחלה של ילדים, יש תסמונות מאוד נדירות שהן משפחתיות, אבל בדרך כלל החולים הם או גברים מעל גיל 30, או נשים מעל גיל הפוריות, שלא בגיל הפוריות, וזו מחלה שהיא כן, לא נולדים איתה, היא מתפתחת עם השנים. היא הרבה פעמים מלווה עוד מחלות של התסמונת המטבולית, מה שנקרא. לחץ דם, מחלת לב, השמנה, סכרת, ויכולה גם להיות גורם סיכון למחלות האלה. תראי, המחלה הזאת היא מחלה כלומר, מופיעה יותר במשפחות או לא בהכרח? לפעמים כן, לפעמים כן, אבל אין איזו הורשה שהיא מאוד ברורה. כלומר, אין גן שאנחנו יודעים, או קבוצת גן שאנחנו יודעים. עכשיו, מה הסימן, איך זה מתחיל? כלומר, בשלב מסוים, תכף אנחנו נראה שזה כבר במצב חמור, אז רואים את הקריסטלים של החומצה האורית. אז להרבה אנשים יש רמה גבוהה מאוד של חומצה האורית בדם. רק נגיד, חומצה האורית זה יוריק אסיד. נכון. אוקיי. אז להרבה אנשים יש רמה גבוהה של חומצה אורית בדם, אבל רק למיעוטם יפתח גאוט. אז רמה אורית כשלעצמה גבוהה בדם לא מטפלים בה והיא לא דורשת טיפול. חלק מהאנשים האלה, מסיבות שאנחנו לא מבינים למה, יפתח את המחלה. זה מתחיל בדרך כלל כהתקף של דלקת במפרק, שהיא בדרך כלל מאוד מאוד כואבת. בדרך כלל במפרק בודד, והמפרק האופייני זה הבוען, אצבע הגדולה של הרגל. ועם הזמן ההתקפים יכולים להיות יותר ארוכים ויותר ממושכים. בדרך כלל ההתקפים הראשונים יכולים להופיע פעם בשנה, פעם בשנתיים, ואחרי כמה ימים או מקסימום מספר שבועות בודדים, ההתקף חולף מעצמו, עם או בלי טיפול. עם הזמן ההתקפים הולכים ונהיים יותר דחופים ויותר יותר כואבים ויותר ארוכים. עד שבאיזשהו שלב חלק מהחולים הופכים למחלה ממש כרונית, שיכולה להוביל להרס של המפרקים. בוא נראה כמה, תכף אנחנו נראה כמה תמונות שהבאת לנו, שהנה, שזה הפרק האופייני, נכון? נכון, זו הסתמנות שהיא אופיינית במפרק שאמרנו של האצבע הגדולה ברגל, וזה בדרך כלל בהתקפים הראשונים, הדלקת במפרק מופיעה שם, אבל לא חייב, זה יכול להיות בקרסול, זה יכול להיות בברך, ואנשים שסובלים מאוסטוארטריטיס, זה יכול להיות גם במפרקים של כפות הידיים. זאת אומרת, אין מפרק שבודד שחייב להיות גאוט, אבל זו הסתמנות מאוד אופיינית. עכשיו, זה מתחיל בנפיחות, אודם, כאב?
נפיחות, אודם כאב מאוד עז, שמגיע כן. לשיא הכאב תוך שעות. הכאב מתואר ככל כך חזק, שאפילו מגע קל של סמיכה או סדין, הוא מאוד מחמיר את הכאב. עכשיו תמונה נוספת. פה אנחנו רואים כבר משקע בעצם של החומצה האורית. החומצה האורית שוקעת בתור גבישים בעלי צורת מחט, קריסטלים במחט במיקרוסקופ, אבל כשהרבה גבישים כאלה נמצאים ביחד, קוראים לזה טופוס, או ברבים טופי, וזה שוקע באופן אופייני באוזניים, אבל יכול לשקוע גם מתחת לאור, על המפרקים. אפשר לגריד ולקלף את זה, או שזה מתחת לאור? זה מתחת לאור. אפשר להוציא את זה כירורגית. כן, כירורגית, ואז לשלוח לבדיקה ולראות אם לא מסתפקים בבדיקת הדם. נכון. יכול להיות טופי כאלה שמצטרפים, או שקיעה של קריסטלים ובדיקת דם לחומצה אורית תקינה, או שזה לא... לא סביר. לא סביר. לא. אוקיי. יש לנו עוד תמונה? כן, כן. פה יש גם שקיעה של כאלה טופי בעצם על המפרק של האצבע, שזה באמת אופייני לאנשים שיש להם אוסטאוארטריטיס, ואז זה הגאוט מתלבש. אבל זה כבר רמה מאוד מתקדמת של גאוט, שמצריך כמובן טיפול. איך מבחינים בין זה? טוב, במקרה הזה את רואה שזהו, אבל איך מבחינים בין זה לבין מחלה ריאומטית אחרת? קודם כל, המחלה מתחילה כהתקפים. זאת אומרת, זו מחלה התקפית, בשונה ממחלות מפרקים דלקתיות אחרות, שהן בדרך כלל מחלות כרוניות שמתפתחות לאט לאט. פה זו מחלה התקפית, בדרך כלל מערבת רק מפרק אחד, או מספר מפרקים בודדים. ומה שכמובן עוזר לאבחון זה גם בדיקת הדם שמראה את החומצה האורית הגבוהה, וגם כדי לעשות הבחנה ודאית של גאוט, אנחנו לוקחים קצת נוזל מהמפרק המודלק ורואים במיקרוסקופ את הקריסטלים. אבל לא בכל המקרים אנחנו מצליחים להגיע ל... לא כולם רוצים שנדקור להם את המפרק, לא תמיד חולה מגיע, לפעמים הוא בא רק עם סיפור מרופא משפחה, ואז ההבחנה היא קרוב לוודאי, ולא הבחנה ודאית. מה הטיפול? אז טיפול מתחלק לשניים, בעצם טיפול בהתקף עצמו. ההתקפים יכולים להיות מאוד כואבים, כמו שאמרנו. אז בעת ההתקף אפשר לתת טיפול בקולחיצין. אפשר לתת טיפול בתרופות מקבוצת מה שנקרא NSAIDs, תרופות נגד דלקת. התרופות הקלאסיות נגד כאבי גב או כאבי פרקים. נכון. אדוויל, נורופן, נרקוקסיה, טופן, כל הדברים האלה. והרבה פעמים באמת כדאי שלחולה גאוט ידוע, יהיה לו בבית אפילו כבר את התרופה, כי מאוד חשוב להתחיל את הטיפול כמה שיותר מוקדם. מצליחים ככה לטפל בהתקף הרבה יותר טוב. ככל שדוחים את הטיפול בהתקף, יהיה יותר קשה לחבוט את הדלקת. לפעמים יש חולים שלא יכולים לקבל תרופות כאלה, אז נותנים להם בעת ההתקף סטרואידים. אפשר לתת את זה בהזרקה לתוך המפרק, אפשר לתת את זה בכדורים או בזריקה לשריר. זה טיפול בהתקף עצמו. וכטיפול מונע, אם אני רוצה, אם יש לחולה רמה גבוהה של חומצה אורית, בדיוק, אז בדרך כלל טיפול מונע אנחנו נותנים או לחולה שיש לו מספר התקפים, זאת אומרת, אם יש חולה שיש לו פעם בכמה שנים התקף, הוא לא חייב לקחת טיפול מונע. גם אם הרמה שלו, נגיד, 9-10 של חומצה אורית, גם אם הרמה יחסית גבוהה, קצת גבוהה. קצת גבוהה, כן. נכון. רמות מאוד גבוהות אנחנו כן נותנים לטפל, אבל רמה שהיא קצת גבוהה והתקפים מאוד מאוד נדירים, אפשר איכשהו לסחוב את זה בלי טיפול מונע. בדרך כלל אנשים עם הזמן גם מתקדמים, כמו שאמרנו, וההתקפים נהיים יותר תדירים, והסבל הוא גדול. חולים נוספים שנטפל בהם זה חולים שיש להם אבנים בכליות. אמרנו שהחומצה האורית יוכל לשקוע בכליות וליצור בעצם אבנים, אז גם בהם נרצה לטפל. חולים מאוד מתקדמים שיש להם את הטופי הזה, יש להם מחלה מקדמת, יש הרס של המפרקים, גם אם אין להם כאבים, לפעמים פשוט יש טופי בלי כאבים, אבל הוא אוכל בעצם את המפרקים, גם אז נרצה לטפל. עכשיו, אם יש טופי כאלה, אם אנחנו עם את המשקעים האלה של החומצה האורית וניתן הרבה זמן את החומרים שמסלקים חומצה, צעורית זה יכול לסגת? להתמוסס, כן. יכול להתמוסס ולסגת. כן, זה לוקח זמן, אבל זה יכול לסגת בהחלט. צריכים להקפיד על תזונה מסוימת, נכון? נכון. בדרך כלל רק תזונה לבד לא עוזרת, זאת אומרת רוב החולים יצטרכו גם טיפול תרופתי, אבל התזונה בהחלט עוזרת, נגיד להוריד את החומצה האורית ב-15%, משהו כזה. התזונה חשובה מכיוון שחלק מהמזון שאנחנו אוכלים בסופו של דבר מתפרק והופך לחומצה האורית. מזונות שכדאי להמעיט בהם זה בשר אדום, חלקי פנים, אלכוהול כמובן מאוד מאוד חשוב, יין, בירה. גם קטניות הרבה פעמים אומרים. שוקולד, נדמה לי. דברים מתוקים, משקאות ממותקים, בעיקר משקאות ממותקים. פעם קראו לה מחלת המלכים, כי בדרך כלל מלכים שהיו אנשים עשירים בתקופות ההם, הם היו אלה שהיו עושים נכון, משוואות. נכון, כי הם אוכלים מלא בשר. אוכלים הרבה בשר, תופסים נכון. את השוק ביד, שותים יין. בדיוק, והיום כן, כולנו ככה. דלת העם לא יכלה להרשות את זה לעצמה, היום כולנו מלכים, נכון. לפחות רובנו מלכים. כן. מזונות שכן כדאי לאכול זה דווקא מוצרי חלב.
לא עתירי שומן. כן. דובדבנים, יש מחקרים שאומרים שדובדבנים, מיץ דובדבנים משפר, קפה יכול לשפר את ה...